מתחילים. שים לי טוסט. שיחקת אותה. תותח. תסתכל טוב טוב. נו, מה היה בפנים? זוכר? זיכרון צילומי יש לך. תותח. תגיד לי מה אתה עושה? עשה טובה, שים את החלב במקום. תגיד לי מה אדוני. תגיד לי. גנים של מען יש לך. תותח. אחי, עף לי הטוסט. יאללה, כוכב אתה. תותח. שים לי מים לקפה. כן. תותח. אחי, אסור לי זכוכית, אחי. טוב. תותח. שולי ביקש לקום בול ב7. איזה דיוק. כלי. עכשיו 2. בואנה, אתה כלי? תותח. אם אני לא טועה, אני אמור לצלצל ב8. זה ממש לא 8. איזה לוזר. אצלי שים את הבגדים הצבעוניים. ואצלי רק לבנים. איזה כיף, אתה מכניס לי צבע לחיים. כלי. אתה מסתכל? יופי. מה שכחתי? אשכרה. אלוף. מלא אותי, רק אל תעבור את הגבול. בילת אותי בול. כלי. אני מפוצץ, תעזור. אני מרגיש שלם. תותח. אני חייב לשאוב את כל האבק לפני שהבטריה שלי נגמרת. אחי, אתה נהג מפחיד, אחי. תותח. אל תתפוס אותו בוער. בול בזמן. תותח. אני רותח, אני חייב להירגע. לא מספיק טוב. איזה לוזר. הם לא יצליחו לעצור אותי. מה לעשות שאני אלוף? תותח. חייב לאסוף את המפתחות ולצאת כבר לדייט. אין, אני סופר ג'וק. תותח. דותן, עצור שנייה, הרגת לי את הראש. הראש. תותח. בוס.
זה ממש לא אתה. מגיע השיר שכתבנו, זה מה יש לטוב ולרע. איך את דותן הג'וק הצלת מגורל כפכפי ואכזר, ואת קובי באומץ הובלת בלי לבקש דבר. כי אתה כלי, אתה אלוף, אתה שחיין מפגר, והיום כבר כולם יודעים שיש לך שם אחר. בוא'נה אחי, אתה חתיכת תותח. למה?